انا اتسلى من تجامك ما هو خير ما هو خير وخلي غكوت وخلي غنجرين سلام طريدي شنو اللي يخون تخيخ وطرش نتعلم את הרגע במגזר כן אוקיי אתה לא לאכול, אל ת... אל תיקח לו את הגזר כל הזמן קוד, קוד, קוד היי, הוא עושה קקה אוי, הוא עושה קקה נצלם אותו שיהיה לך מזכרת ממנו באמריקה אני עושה וידאו שלום תעשה שלום תעשה בטח, תנה לאכול זה הולך להיות ג'רן מצחיק